טוב חברים, אז מה שאנחנו עושים זה דבר מאוד פשוט. אנחנו מחברים את האפליקציה, אוקיי? ואז פה בצד ימין למעלה יש שלוש נקודות, אנחנו לוחצים עליהן, הולכים לפונקציה שנקראת קונטרול פה, יורדים טיפה למטה, ופה יש את הרובריקה הזאת שכתוב גימבל קליבריישן. נפתח לנו מסך, ופשוט ללחוץ על אוטומט, הוא יעשה הכל לבד. הנה הוא התחיל לעשות את זה. זהו, סיים את זה למעשה. סטו. בהצלחה למי שיש בעיה ותעדכנו.